Parasha Pinchas, Aliyat Israel, Part 3. Amen. Vaidaber Adonai el Moshe lemor, Tzaror et Midianim, Vehikitem otam, Ki tzorerim em lachem benichleem, Asher nikelu lachem, Al devar peor, ve al devar, kozbi batnesi midyan achotam, amuka beyom amagefa, al devar peor, vayhi ahare amagefa, vayomer Adonai el Moshe, ואל אל עזר, בן אהרון הכהן לאמור, שאו את ראש כל הדת בני ישראל, מבין 20 שנה, ומעלה לבית אבותם. כל יוצא צבא בישראל, וידבר משה ואל עזר הכהן, אותם בערבות מואב, על ירדן ירחו לאמור, מבין 20 שנה ומעלה, כאשר ציווה אדוני את משה ובני ישראל היוצאים מארץ מצרים. Part 3, Aliyat Israel. וידבר אדוני אל משה לאמור, צרור את המדיינים, והכיתם אותם, כי צוררים הם לכם בנכלם. אשר נקלו לכם על דבר פאור ועל דבר כוזבי בת נשיא מדיין אחותם המוקה ביום המגפה על דבר פאור ויהי אחרי המגפה ויאמר אדוני אל משה ואל אלעזר בן אהרון הכהן לאמור שאו את ראש כל הדת בני ישראל מבין 20 שנה ומעלה לבית אבותם כל יוצא צבא בישראל וידבר משה ולעזר הכהן אותם בערבות מואב על ירדן ירחו לאמור מבין 20 שנה ומעלה כאשר ציווה אדוני את משה ובני ישראל היוצאים מארץ מצרים.